צהריים טובים, אנחנו נפתור כרגע את תרגיל 10-6. מה נתון? נתון F פונקציה שלך מ-RN לתוך R כמו R. אני מזכיר שבפרק 10 אנחנו מעוניינים להסתכל על התרגיל, על הבעיות מינימום של F של X תחת האילוצים X שווה. בתרגיל עצמו אנחנו מתבקשים להראות ש-f של x תוכות האינפימום של f של x ועוד u תחת האילות ש-a כפול x ועוד u שווה b, הדבר הזה שווה ללמדה של n בריבוע של x, למדה של x בריבוע חלקי 2. אפשר לי להגיד מה זה כל זה f גג, אפשר לי להגדיר את f גג ואת למדה. אז f גג, f גג של x ועוד b זה בדיוק f של x ועוד v טרנספוז כפול הגרדיאנט של f של x ועוד חצי v טרנספוז העשיין של f כפול v. אנחנו נסמן את העשיין בתור h, זה גם שווה לחצי v טרנספוז h v. אוקיי, אז נזכיר, נסמן h להיות העשיין של f. נשאר לי להגדיר מה זה למדה. למדה של x זה פשוט פונקציה, נגדיר את למדה בריבוע, זה כיוון ניוטון טרנספוז כפול h כפול h כפול כיוון ניוטון. נזכיר אוקיי, כעת אנחנו מוכנים לפתור את הבעיה. אז פתרון. שלב ראשון בפתרון הוא להבין מה זה הפונקציה הזה, מה זה הביטוי הזה. כדי לעשות את זה, אנחנו נעתיק את הביטוי הזה. ונתחיל להבין אותו. edit text. זה בדיוק שווה, אפשר לנסח את זה בצורה כזו, המינימום של f עד של x ועוד v תחת האילוץ של a x ועוד v נציב את הפונקציה f גג ומינימום על v של f של x ועוד v טרנספוז כפול הגרדיאנט של f של x ועוד חצי v טרנספוז h v. שימו לב שהחלק הזה הוא קבוע ולכן בעצם אפשר להתעלם ממנו. בעצם אנחנו מעוניינים לקבל, אנחנו קוראים שהבעיה הזו היא שקולה למצוא את הפתרון של פונקציה ממעלה שנייה, פונקציה ממעלה שנייה. לבעיה הזו יש פתרון, והפתרון ניתן לחישוב על ידי פתרון של מערכת משוואות לינארית. אני ארשום את המערכת. ארשום את מערכת שפותרת, שמוצאת את המינימום. בעצם אנחנו גוזרים, אז אנחנו נקבל, נקבל את המערכת הבאה. פה יהיה לי רשום h, כאן יהיה לי רשום
A טרנספוז, כאן יהיה רשום A, כאן יהיה רשום 0, כאן יהיה רשום V כוכב, אם אתם רוצים, כאן אומגה שלא משתמע דואלי, זה שווה למינוס הגרדיאנט, שים לב, בוא נחליף את זה, שים לב, שזה בדיוק המערכת שאנו פותרים עבור חישור צד ניוטון. ולכן, אנחנו קוראים ש-V כוכב שווה לצד ניוטון. יותר מזה, אנחנו מקבלים שתי משוואות. משוואה ראשונה אומרת ש-H כפול H כפול V או צד ניוטון ועוד A כפול W, A טרנספוז כפול W שווה למינוס הגרדיאנט. משוואה שנייה זה ש-A כפול צד ניוטון שווה ל-0. מה שניקח זה נכפיל את המשוואה הראשונה בצד ניוטון טרנספוז משמאל. ונקבל, בואו נעתיק את המשוואה הזו, אדיט קופי, אדיט פייס, אוקיי, נכפיל פה, נכפיל פה, בצד ניוטון טרנספוז, גם את זה אני צריך להכפיל, צעד ניוטון, צעד ניוטון טרנספוז, ופה ולמינוס צעד ניוטון טרנספוז. זה שווה לשקול דלתא x n t טרנספוז כפול h כפול דלתא צד ניוטון ועוד a כפול צד ניוטון טרנספוז כפול w שווה למינוס צד ניוטון טרנספוז כפול הגרדיאנט של ה-x. מצוין. אבל הביטוי הזה שווה 0 למשוואה השנייה. לכן זה נעלם. אנחנו נקבל, נסכם, F לצד ניוטון טרנספוז H צד ניוטון, זה כמובן שווה ללמדה בריבוע, שווה גם בנקודה האופטימלית למינוס למדה צעד ניוטון של T כפול הגרדיאנט של ה-x. כעת ניקח את המשוואה הזו ונציב בהגדרה של F גג של x ועוד צעד ניוטון. זה שווה ל-f של x, שווה ל-f של x, ועוד, היה לי כתוב v, שבעצם במקום v אנחנו כותבים גרדיאנט, צעד ניוטון, טרנספוז כפול גרדיאנט של f של x, ועוד חצי
ניוטון, טרנספוז כפול H כפול צעד ניוטון. אוקיי, עכשיו נתחיל להציב את המשוואות האלה. אז זה F של X ועוד, הדבר הזה שווה למינוס למדה של X בריבוע, נכון? מינוס שזה, כן, ועוד חצי, גם כן, למדה בריבוע של X, נאסוף אל איברים, נקבל של F של X שווה ל-F של X פחות למדה של X חלקי 2 בריבוע. כעת אנחנו רוצים לחשב את ההפרש בין F של X ל-F גובה של X, נקבל ש-F גובה של X, F של X פחות אינפימום של F גובה של X ועוד V, A כפול X ועוד V שווה B, שווה ל-F של X פחות F של X ועוד פחות למדה של X בריבוע חלקי 2, זה שווה ללמדה של X בריבוע חלקי 2. וזה מה שהצלחנו להוכיח. תודה רבה ובהצלחה.